בועז, חייב להסתכל על זה. שנייה אחי, שנייה. בועז. מה? אתה חייב להסתכל על זה. מעצב של יכטות שנוסע באסטון. בועז. על מה? בועז. מה הבאת, לדרמן? זה לא לדרמן. זה נראה לי לדרמן, מה זה? בתוך נרתיק אור כזה. אתה רואה את הזכוכית שם, מה זה? מה אתה אומר? אתה רואה זה יפה, תכשיט. אתה יודע של מה זה? אתה יודע של מה זה? אסטון משהו. אסטון מרטין. דאבקס! דיביקס! אסטון! מה אני מסתכל? זה ה-900, זה ה-901, זה ה-DB11, לא? כן. מה אתה אומר? אתה רוצה ללכת לפגוש אותה או תמשיך לשבת פה? תראה איזה יופי. הרי האור... יש לו דברים מדהימים. ואתה יכול לפתוח מכאן. הפנטג' ספורט הזאת שגם נסעת עליה בחול. מדהימה. מה אתה אומר? הולכים לראות אותה? מתי? אבל מתי יבוא הג'יפון הזה שלהם? זה ג'יפון, לא? דאבקס! ג'יפון עירוני או מה? דאבקס! דבר יפה, כפיר. דיביקס! תוריד את המסכה הזאת, לא מבינים אותך. בגלל זה יצא לי דאבקס. אסטון מרטין דיביקס נמצאת פה. נכון, מתי הכניסו אותה? ישבנו פה עם הקפה שלי, מסתלבט, ופתאום הכניסו אותה. נראה נחמד. בוא נלך לראות מקרוב. תכף, תן לי שנייה. קח את הזמן. אוי, תראה איזה יופי. אסטון מרטין. DBX, אחת מתוך שלוש שכבר נחתו בישראל, עוד אחת נמצאת בבונדד המהדורה 1913, אחת מתוך 500, ולא רק שהיא אחת מתוך 500, היא הראשונה מתוך 500 במהדורה מוגבלת, והיא נמצאת כאן בישראל. מי שנמצאות כאן מאחוריי הן לא המהדורות המוגבלות, בעצם המכוניות הרגילות, יש פה שתיים, והיום אנחנו הולכים להציץ בהן, ולראות אותה מקרוב, כולל מדד רמי לוי. כן, כן. כולל... Let's do it, baby. הנה, פה החלום שלי ושל אסטון מרטין נפגש, ופה גם נפרד. פה נפרד. יש לי את המפתח, אבל הוא לעולם לא יהיה שלי. לאוטו. למכונית? למכונית. יאללה, פה. אוקיי, טוב. אני מקווה שהמצלמה מצליחה להעביר את העוצמה של הדבר הזה. כרגע המכונית, כמו ששמתם לב, עם המתלה האוויר של הפתוחה עד הסוף, מה שמעניק לה יתרון מבחינת נראות, זה בטוח. גם מדברים על כך שיש לה יכולות שטח, אלוהים יעזור מי האמיץ, שיכניס את ה-1.7 מיליון שקלים לשטח, בטח עם צמיגים של פירלי P0, לא נראה לי שזה ממש הכתובת. ומה שיפה לראות זה את העיצוב ביחס ל-DB11. ותשימו לב של-DB11 יש את הגבשושית הזאת, תראו, אני הולך אחורה, ואתם מקבלים פה את כל הבליטה, זה גם בוונטג' וזה במכוניות של אסטון מרטין, אתה רואה את הדבר המטורף הזה, את הבית גלגלים התפוח בצורה מטורפת, ופה אין את זה, מאוד סולידית. כן, תראו את הקו המותניים האלה, הכתפיים האלה ככה, טיפה גולשת הצידה, אבל רחוק ממה שאנחנו רואים ב-DB11 ובוונטג'. בואו לעבור לחזית, בינתיים בועז שם ככה קצת חוקר. כל הדעתך עולה באסטון מרטין התנועה הזאת כדי לפתוח את המטען. נגיד שה-1.7 זה החל מ... בוא נתחיל. במיליון 700 אתה מקבל את האוטו אחלה לפני מיסים ואגרות. לפני אגרות. לפני אגרות, לא לפני מיסים. אוי ואבוי לנו. כמה עולה חברת רגל? כדי לפתוח את המטען. 15,000 שקל. קרוב? לא. כמה? הרבה יותר זולים ממה שאתה חושב. כן? רק 10,000? לא, הרבה יותר זולים. 7,000? 6,000. זהו? תביא לי שניים. אבל אם אתה רוצה לצבוע את הקליפרים בצהוב. זה בזה עלה לך 12,275 לכל הארבעה, סליחה שאני... לא, לא,
אם אתה רוצה למשל... אני רוצה. לצבוע את החישוקים בגלוס בלק דיימונד. אוקיי? עבור הדבר הזה אתה תקבל את החישוקי 22 שלה בגלוס בלק דיימונד ב-18,400 שקלים. מעולה. ואם תרצה במיוחד להוסיף אקסטריאו פק, חבילה חיצונית של גלוס בק. כן. גלוס בלק, סליחה. גלוס בלק. עוד 49,190 שקלים. ואם תוסיף את כל החבילה הזאת, אז אחרי המחיר הזה, תקבל. אתה תגיע למחיר הזה. כמעט 2 מיליון. נשאר לך לארוחת ערב וזה, ולקנות יש לך שרשרת פנינים ולהגיד לה... שים להם 2 מיליון, קבל ה-10 עודף. אבל שמתי לב שאין פה בלמים קרמיים, ובינתיים עדיין אין בלמים קרמיים. כן. אבל אל תבנה על זה לאורך זמן, עוד יהיה. יהיה, אין לנו ספק. אתה יודע איך נקראת מחלקת האבזור של אסטם? קיו. קיו. קיוט. נכון. למה קיו? קיו, כי זה על שם ג'יימס בונד. ג'יימס בונד, בדיוק. הגאון המשוגע, קיו, איי-קיו, המשחק הזה של איי-קיו. כן. שמחלקת קיו הייתה מעורבת בבנייה של... 3 דקות על? כן, זה שם, לא? 3 דקות על מחלקת קיו? לא. אוקיי, בסדר. המחלקה הספציפית הזאת, בשונה ממכוניות אחרות, שהיא באה אחרי שהמכונית הייתה מוכנה, ואז הם התחילו לפתח עבורם כל מיני תוספות, ופיצ'פקס וקיטים וזה וזה, הפעם זה לא המקרה. הפעם, קיו היו מעורבים בתכנון של המכונית הזאת מ-day one. From scratch, חביבי, נכון? כן. יש להם ים של חבילות וים של תוספות, שרובן ככולן, Yes. לעולמות האדוונצ'ר. זהו. לציידים, לדייגים, נכון. לטייסים, יש... לדועים, צריך לצלילנים. צריך להסביר, בדיוק, יש פקים. יש חבילות שמתאימות, אם אתה רוכב אופניים, אז יהיה לך את הסטנד שלך. ואם אתה צייד איך המקום לשים את הנשק שלך, ויהיה לך גם איזשהו מקום לשים את הבגדים המלוכלכים כשאתה מגיע. אני לא רואה את עצמי יוצא לצוד צבעים עם המכונית הזאת. אני משנה באיזה צבע. אני אקנה לי איזה פג'רו חבוטה. ואם אתה דייג, יש לך מקום לחכות ולחכות. איזה דייג! איזה דייג ילך עם הדבר הזה לדייג? יש דייגים באנגליה שילכו לדוג בו. אני לא... ואם אתה שיית נהרות ויש לך סירה קייק כזאת שאתה... יש... לכל אחד יש קיטם. תשמע, זה רומנטי, זה מאוד רומנטי בעיניי. זה מאוד מיוחד. זה מאוד רומנטי, לא, זה מאוד רומנטי, אני לא יודע. אולי אנחנו בפרובינציה שנקראת ישראל לא מסוגלים. בוא תן לנו כמה נתונים. בוא. 10 כריות אוויר, בקרת סטייה, לא, זה לא מעניין, זה לא מעניין. בוא נלך לסוף. בוא נלך למנוע. ציון בטיחות 8, סגרנו, ציון זיהום אוויר 15, שלום. אוקיי, בוא נדבר על המנוע. בסדר, 4 ליטר. מרצדס, V8. כולו אלומיניום, כולו אלומיניום, V8, טווין טורבו, 32 שסתומים, עם תזמון משתנה, טה-טה-טה-טה-טה-טן. כמעט 600, 590. 542 כוחות סוס. מומנט 70 כגם, מ-0 ל-100 ב-4.5, מהירות מרבית, 291 קילומטר לשעה, וחשוב למה אחד. ואני יכול להגיד לך שלשייט איתה ב-200 או 220 או 230 באוטובן, עם הצמיגים האלה זה כמו לרחף. זה לא באוטובן, באנגליה זה במוטורווי. כן, במוטורווי דעתי זה שלילת רישיון. במוטורווי יש להם את M5 ו-M1 ו-M1. בואו נעשה סיור מסביב. מלכה אנגליה. אתה רוצה להתחיל עם גברת אפור או גברת לבן? אפור? לבן. אפור? אני רוצה עם האפורה, אני אגיד לך גם למה. למה? כי יש לה ריפודים, יש לה עיצוב פנים שהוא מאוד מעניין, מאוד מעניין. יש מי שאוהב, יש מי שיגיד מה זה, כן. אני אוהב בטירוף את התעוזה. יש שם תעוזה שלא ראיתי בשום מקום אחר. תעוזה. וכשאתה הולך לעשות משהו עם תעוזה, אתה חשוף בצריח, אתה חטוף לחטוף. אבל אתה העזת. מצד שני... והמעז? מנצח. מנצח. מצד שני, כשאתה מעז, זה אומר שאתה קולע לשיגעון ולטעם של מישהו ספציפי, תשמע, אני לא מכוניות שייצרו מהם 100,000-200,000 בשנה. לא. אסטם זה מכונית שבונים אותה ביד. צריך להגיד שיש 3 בישראל ואולי 10. 3 מכוניות בישראל בסך הכל, נכון? וכולן אותו דבר, כולל גרסת ה-1913 שקיבלה עוד כמה פלייקים. ניתופים קטנים. היא פשוט מהמנה הראשונה, מה-500 הראשונות. היא לא מה-500, היא הראשונה. היא הראשונה. זה מטורף. כן. ואני אומר לך, ריספקט לאוטו ארט. ריספקט עד הסוף. יבואנית אסטון. יבואנית אסטון. הם הצליחו להביא את הראשונה, את ה-DBX הראשונה בעולם. אגב, צריך לומר לצופינו האהובים שיש נטייה להמון אנשים להתבלבל, אומרים אסטון, זה לא אסטון, זה אסטון. אוקיי, אחרי שסגרנו את הפינה הזו, הגיע הזמן לעשות סיור, ואני רוצה להתחיל דווקא ביחידות התאורה. אני
זה מה שאני רוצה. רגע, אני אנסה להדליק אותם. שימו לב ליחידות התאורה האלה עם הצלעות קירור האלה כאן, ותראו שזה ממשיך גם פה. בכלל, אנחנו יודעים שהנושא הזה של פנסים הם... זה אומנות, פשוט אומנות. אפשר לראות זה כאן מאוד מאוד לא עמוס. אתם יכולים לראות את המתכת המוברשת כאן. יפהפיה, עם פסים מדהימים. אבל בניגוד להמון חברות שראינו פנסים שהם מאוד... עם המון אלמנטים כאן, זה בדיוק ההפך. Less is more, על זה הם הלכו. יחידת תאורה אחת גדולה בו אז, תסתכל. במרכז, בלי יותר מדי פיץ' אפ קייס וקריסטלים ועניינים, מאוד נקי, מאוד ברור. אבל בעוצמה מטורפת, בעוצמה מטורפת. וכשאתה רואה אצלעות הקירור פה מאחורה, אתה מבין שעוצמת החום... זה אלמנט עיצובי לטעם, או יש לו גם משמעות? זה גם, אני משער. זה בסוף גם מצטייר כאלמנט עיצובי. אם היית רוצה את זה כאלמנט עיצובי, היית מקבל את זה בפסים כסופים, לא, זה דווקא יופי. אני הרגע אמרתי שהם לא רוצים, אתה יודע, ללכת לסיזמור, אתה לא רוצה לצעוק את זה. מדהים, מדהים. אני אנסה להדליק את הפנסים. לא, התאורה, תאורת יום עבדה לפני שנייה. תראו שהתאורת יום בעצם היא חלק מהכונס, והכונס הזה לא אטום. הוא פתוח, הוא הולך כל הדרך אל החלק האחורי, לכאן. אתם רואים, הוא נפגש פה. וזה מדהים לראות את הכונס שהוא חלק מתוך תאורת היום. זה ממש ממש יפה. החרטום והחזית לחלוטין אסטון מרטין, כמו סמיילי אחד גדול, מזכירה את הוונטג', מזכירה את ה-DB11. החיוך הלוע הגדול הזה, בוא, זה לוע כזה של קריש לוויתן. אני תמיד כשאני רואה את זה, אני נזכר בחיה המיוחדת והמדהימה הזו. זה קריש לוויתן אחד גדול. ואתה רואה כאן את המצלמה. ואתה רואה כאן את כל החיישנים, ואתה רואה כאן הוו גרירה גם, שאפשר לחלץ אותה מהשטח, אם היא נתקעת, אתה מבריג ויונק אותה החוצה, אתה רואה את החיזוקי שלדה כאן, בפנים. תסתכל. תקשיב. מה אתה אומר על ה... יש פה אלמנטים שמגיעים מה-DB11. בוודאי. במקרה יש לנו אותה פה לידינו, אגב. כן, יש פה את ה-DB11. בוא נראה את זה גם בצבע הלבן. קח למשל את מכסה המנוע. אתה רואה? עם החרירים האלה, כן, אוקיי? כן, אני אביא את זה. אבל פה הם השתוללו יותר, ובעיניי זה יותר... חלו ברוחב אדיר. זה גם מנוע אחר, זה לא V8, זה V12, לא? למרות שיש גם את ה-V8, ויש גם את ה-V12, אבל אני סיפרתי לך שהם לא ייצרו את ה-DB11 עד שהם לא מצאו מכונה שתייצר להם את המסי המנוע הזה... באמת? מעיריית מתכת אחת. כן. כי זה מה שהם רצו. נכון. כי כשאתה מיישר את כל הדבר הזה מפה, ואתה מיישר אותו, המרחק הוא כזה. כן. רק עם הקיפולים זה נהיה כזה. נכון. זה מטורף. כן. אז האלמנטים הם כאלה, החרטום כמו שאמרת, כפיר. הלוא הזה, כן, הלוא הסמייל הגדול הזה. הנה, בוא נראה. פה פחות עם האמייל, פה יש לך את האמייל ויש גם כזה בזהב שם. השחור מט הזה הוא פשוט פנטסטי. אבל תראה את החיוך כאן ותראה, אמרתי לך את התאורת יום שהיא חלק מהכונס. כן. יפה מאוד. פתח אוויר, כי התאורה היא כאן חיצונית, והפתח מכאן. בוא, אז לפני שאנחנו הולכים לחלק האחורי ולצד, תגיד. שוקים שונים? כן, כן, זה עיצוב שונה, שניהם 22 אינץ' גדולים, המון קליפר עצום, הקליפר עצום. שנפתח את המשנה? שישה פיסטון, רגע. וכאן העיצוב השונה. תגיד, אסטון מרטין, בתוך כל העולם הזה של היוקרה, איפה היא מתיישבת? בוא נעשה סיבוב תוך כדי. איפה אתה רואה אותה מול פורשה? לא. לא, היא לא שם. לא, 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 לא. בנטלי בנטייגה? לא, היא לא קשורה לפורשה. אז בנטלי בנטייגה? היא לא קשורה לפורשה. מה, קיין שם העיסוק של... לא, לא קיין. זה לא אוטו של 2 מיליון, זה מועדון של 2 מיליון. אתה מדבר איתי על בנטלי, אתה מדבר איתי על רולס רויס. על רולס רויס, על קולינן. רולס רויס, קולינן. די פלופ הקולינן. קולינן? כן. לא יודע, פלופ. הייתי מוכן לנסוע בפלופ הזה. רולס רויס, באמת SUV, זה נראה לי, לא יודע, נשמע לי קצת בעיה. הייתי מוכן לנסוע בפלופ הזה עד יומי האחרון. לא רוצה לנסוע בפלופ הזה. ושיובילו אותי לקבר עם הארונית שלי. זה אולי. אני מעדיף חיפושית. בתוך את הכפפות של הקולינן. לא רוצה. בסדר? לא. זה מה אני רוצה. לא. אז היא בעולמות של רולס רויס, היא בעולמות של בנטלי. אוקיי? כן. זה העולם שלי. זה עליי. שניים, שלושה. פרארי בעתיד ש... כבוד לפורשה. לא. פרארי שתביא את המכונית... לא, גם לא. לא, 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 לא. זה, למה? כי זה יותר... אבל אסטון היא ה-DNA שלה, זה ספורט. אבל זה ה-DNA שלה, ספורט. היא שטח, תגיד לי אולי למבורגיני... היא שטח? כן. יש לה שני מצבי שטח אפילו. תגיד לי אולי למבורגיני אורוס... אולי. אני אשחק איתך.
אתה יודע מה כן? אני אכניס אותה. אם אתה שואל אותי, המתחרה הישירה שלה זה למבורגיני אורוס, כי גם למבורגיני... אקזוטיקה. לא, לא רק באקזוטיקה, כי בנטלי מביאה איתה יותר שיק של יוקרה וקלאסיקה. אסטון מביאה... לא, היא מביאה גם, אני לא אומר שלא, אבל היא מביאה... הפן הספורטיבי הוא אלמנט מרכזי, מה שאולי בבנטלי קצת פחות. ב-DNA של אסטון מרטין זה ספורט. ספורט. ולכן, מה שאמרת, למבורגיני אורוס כנראה ששמע. ב-DNA של למבורגיני זה ספורט, ספורט, ספורט. מצוין. אז אורוס וזאת כן יכולות ללכת ראש בראש. אוקיי. בוא נסתכל, בוא נביט רגע ב... אפילו לא המרצדס, המפלצתית החדשה שתגיע. לא, לא, לא. זה לא קשור. לא, זה אזור אחר, אזור חיוג אחר לגמרי. תראה את החלק האחורי. לרדבול רייסינג יש מכונית שבונים עם אסטון מרטין אחת. ה-AMR... כן, זה הייפרקר כזאת. RB-001, AMR-001. תראה את הקנפון האינטגרלי הזה, פגשנו אותו גם בוונטג' כי הוא חלק מהשטנס של הפח, כמו שאמרת. זה לא כנפון שיוצא, הוא פשוט נמצא. אני הלב שלי מת שאתה אומר פח. פח. כן, אתה קורא לזה פח. זה פח. בסדר. שורה תחתונה זה פח. זה קונוטציה לפח, אוקיי, הבנתי. לא. זה פח. ברור שהכל עשוי פח. אתה רוצה שאני... שננקוש ונגלש... גם הפח פח אטום. אבל הייצור, המרכב. המרכב. תגיד מרכב. אוקיי, אז בוא נדבר על הכנפון הזה, המאמם הפתוח למעלה. נכון. שבדיוק, תראה, הוא מזרים את האוויר בו, אז מי כאן? האוויר יורד מפה, יורד מפה. שני פתחים. ומחליק למעלה, ופה הוא נותן את ההדבקה. נכון. אם זה היה אטום, הדבר הזה לא היה מגיע לכנפון, והוא היה יורד פה, הוא היה מחליק פה. זה היה מגיע לפה. אגב, מעניין, אתה יודע, יש עכשיו, איפה זה היה? כן. עכשיו, בן, לא בנטלי, מי זה היה? לדעתי לוטוס. לא, הם הבועות על הגג, נו, שעכשיו הוציאה את המכונית, בבוגטי. בוגטי עכשיו עם הרכב, על הכונס שלהם, תשים לב, יש מין... הבוליד. הבוליד. יש לה בועיות שעולות במהירות מסוימת, בולטות, בועיות, ממש בועיות כאלה, ומייצרות זרימה שמשנה את הכיוון שלה. זה אומר שהם למטה, זה עובר נגיד מפה, ושהם למעלה זה עובר מפה. זה שולח אותם. ואז במהירויות שונות זה מפעיל את הדאונס פורס. בוא נשים את היד על הלב ונאמר. לא, אבל... בוליד היא מכונית אחת. לא, זה קיצונית לגמרי. לא, אבל אני אומר שזה מעניין שזה לא איזה משהו שאתה אומר שאתה יכול חשמלי לסגור ולפתוח ולשחק עם זה. איפה ראינו את המשחק הזה? ואני לא משווה, רק את המשחק האירודינמי. אני שם תפוחים מול תפוחים, כמו שאני יודע להגיד לך. במיני ג'יפי. כן. זוכר שראינו את המיני ג'יפי עם הכנף האחורית. תוך כזה שאתה מספר על מיני ג'יפי, אני גם... אז ראינו את הדבר הזה? כן. שני פתחי פליטה כפיר. כן, אנחנו רואים אותם גם כאן. תראה את השני פתחי פליטה. לא, אתה אומר שני פתחי פליטה זה אחלה. יש גם בסוברו וגם בסוזוקי. לא, פה זה עם הייצור הזה של החורים. אבל תראה את השחור מט הזה. בוא, אתה יכול רק לעוף על השחור מט הזה. או בייבי. או בייבי. תראה את המשושים האלה, בגדלים שונים, תראה איזה יופי, שאתה יכול לראות דרכם את מערכת הפליטה מאחורה, וזה גם משפיע על הקירור. תראה איזה יופי, תסתכל, בוא, תצטרף אליי. תראה את הזה מ-CNC, אתה רואה? את המתלים, אתה קולט? כן. זה עבר עיבוד שבבי, עיבוד אלה שבבי. חלקים שאתה מייצר ידנית חלקים, על המחרטות. זה חלקים מאלומיניום או טיטניום או כל מיני סקסוגות כאלה שהופכות אותה לקלה יותר וחזקה פי כמה. אגב בוליד, גם שם כל חלק שם עשו במדפסת תלת מימד, זה במקרה שלו. טיטניום וקפירניום. אז פשוט מדהים ויפה, ותראה את זה מהצד. תראה. תא מטען? או... כן, הנה זה מגיע, חשמלי. מתלי אוויר כמו שאמרנו. 4x4. 4x4. אפשרות להורדה של ה... מכאן, לא רציתי של כן, המושבים, כן, לא, כן. זה של המושבים. אני לא רוצה. אתה יכול גם להנמיך אותה. כן, מפה. מפה? הנה. הנה. תנמיך ולהגביה, כן. זה טוב. בלחיצה, היא יורדת. יכול להיות שהיא גבויה. לא, תוריד רגע. כן, היא יורדת לה. לא, או שלא. יכול להיות שהיא צריכה להיות מונעת, או המפתח קרוב יותר. אבל זה יורד ועולה, וראינו את זה בלא מעט דגמים, וזה מתבקש מאוד כאן. אתה מריח? תכניס את הראש. הריח הזה ממסטל. ממסטל. צריך להגיד... אתה יודע, אנשים אוהבים ריח של מכונית חדשה. הריח הזה ממסטל.
ממסטל. ממסטל באמת. באמת. תקשיב רגע. וואו. תסתכל, אין לנו פה חלונות קיים, למשל. וזה משהו שהיית אומר, אוקיי, מה זה? זה מתבקש. אבל האנשים בבית צריכים להבין שהיבואן לא יכול להגיד, טוב, אני רוצה חלונות קיים, אני רוצה את זה ככה, אני רוצה את זה ככה. אין דבר כזה. אתה לפי הריג'ן שלך מקבל את מה שהם החליטו לריג'ן. מידל איסט? מידל איסט מקבל X, Y, Z. יפה. במידת השינויים שאתה יכול לעשות, היא כזאת. יפה. אז במקרה הזה אמרו להם, אוקיי, מידל איסט מקבל חלונות קיים, גם שמאל, גם ימין מאחורה, בישראל מותר. גם שמשה אחורית קאה בישראל אסור. נכון. ולכן היבואן המקומי אמר, לא מביאים כלום כי אסור לי. ולכן גם לא קיבלנו מה שקיוויתי, מה שהגיוני שיש, שזה חלונות אחורים קיים. תשים ביום לב. שיעשו את הקיט עם חלון אחורי כהה? שקוף. שקוף, נכון. אז נוכל לקבל את המוכלים גם לקבל. עם חלון קיים. אמת, שים לב, תרים לנו. איפה אתה זוכר את הברגים האלה, כפיר? זה מסילות, בועז. איפה אתה זוכר את הברגים האלה? ברגי כוכב. איפה אתה זוכר שראית אותם פעם שעברה? אני לא זוכר. בדיפנדר. בדיפנדר זה היה איזה אלמנט עיצובי. כן, לא, כן. שם זה היה אלנים, פה זה בור הכוכב. לא, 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 כוכבים. כוכבים? כוכבים. כוכבים. כן. שזה גם בריטי, עוד פעם, זה גם בריטי, זה גם כי לנדרובר. הם אוהבים את הכוכבים. כן, יש גם בלנדרובר, לא שאני משווה בין השתיים, אבל כל הבריטיות, כל ההוויה הזאת של הבריטיש פרימיום קארס. בוא, בוא. לוטוס קודם, על ה-Via שתהיה החשמלית. או מיי גאד. איסוס מיו. ולאחרונה הם פרסמו לוטוס, כן. שהם הולכים. אני רוצה לבוא להי. ב-SUV חשמלי. כן, לוטוס. נכון. הולכים לצאת בסביב חשמלי. אין ברירה, אני יודע שהצופים שלנו... אתה חושב, לא, זה לא פה. אני יודע שהצופים שלנו... אתה חושב שרמי לוי שונה בין לבין? בין האפורה לבין הלבנה? אני אוהב את האפורה יותר. אוי, נעשה קשינה שלי. זה הכיסוי של זה, רק 3,000 שקל, אדוני. זה המצנח, לך תצנח, לך. לך תצנח, בהצלחה. כאן, כן, אנחנו רואים את הסף טעינה הגבוה הזה. יש לנו כאן צמיג מאוד מעניין. שזה גם לריג'ן שלנו. מה אמרת לצופים שלנו? תשים לב, בועז. מה הם לא אוהבים? מה הם לא אוהבים? אמרת, הצופים שלנו שונאים מה? מה, הם לא שונאים כלום. רק אתה אמרת, מה ברח לך? זה היה לפני 30 שניות, תגיד, אתה נורמלי? אתה חושב שאני זוכר כזה אחורה? נכון. מי אתה? תעזוי. מי? תראה את הצמיג הזה, שים לב. זה צמיג, תסתכל על ה... זה לא החתך שלו, זה הצמיג ספר. זה הצמיג. הוא 21 אינץ', הוא לא 22. הוא מוגבל כנראה גם במהירות. הוא מוקטן, תביא לקטן, הוא 21. בדיוק. והדבר הזה שאתה מתחיל לנפח אותו, הוא מתנפח בו אז, והוא נכנס לתוך התבנית. לתוך הג'אנט. לתוך הג'אנט, ואתה יכול לנסוע איתו ולתקן. אבל הוא רק 21. הוא רק 21. רק 21. ערכת הניפוח שלו באה בתוכו, יפהפה. כן, אני חושב שמי שנתקע עם פאנצ'ר עם האסטון מרטין הזה צריך להתקשר למי שצריך, אדוני. מעמיסים את האוטו. הועיל, הועיל, אדוני, וקניתי מכונית באיזה 2 מיליון שקלים, בואו תחלץ. 2 מיליון שקלים עם תוספות, עם תוספות. מיליון שקלים מתוכם הלכו למשרד האוצר. אה, לא, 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 לא. כי תמיד יגידו הצופים שלך ושלי, יגידו, למה כזה יקר? למה האוטו עולה באנגליה 80,000 פאונד? אנחנו לא מעודדים ירידה מהארץ. ישראל זה המדינה הכי טובה בעולם. לא קשור. נקודה. המיסים הורגים... אנחנו נילחם בהם. הכל. אנחנו נילחם, אבל אנחנו לא נברח מהמדינה בגלל זה. אני מציע לך לא להילחם בהם, כי זה כמו אותה ציפור שרצתה להפוך את הים ליבשה ואת היבשה לים. והלכה עם המקור והביאה מים לחול, והביאה החול ושמה בים. זה לא יגמר לעולם. משרד האוצר ניצח אותנו מ-day one. ומי שיש לו לבריאות לו, ושיקח ויקנה, לא אחד, שניים. תיקת אותי ושכנעת אותי במכה אחת. משרד האוצר חיסל לנו את החיים. אני רואה שאתה זומם לסגור את מכסה המנוע, ולא לפני ש... לא לפני ש... אפילו גומיות שיקוך האלה. כן, נכנסות. זה בדיוק ש... זה לא רק שיקוך, זה בדיוק שייכנס לנקודה שלו. להיכנס למקום בצורה מדויקת. כן, כן. ותראה גם הידית פה של הפתיחה, גם היא... או המון באמת, אסטון מרטין חביב. השקעה בפרטים הקטנים עד לפרט האחרון. והגענו לאחת הפינות האהובות על כולנו. אומרים לה, ברוכים הבאים לפינתנו, כמה שקיות רמי... לא, לא, יש לי. כמה סופרים. לא, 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 לא. כמה תיקים של לואי ויטון נכנסים בתוך האסטון מרטין. או. DBX, או איך שאני מגדיר אותה, DMX.
יפה, אדוני, תשכח מכל מה ש... לא, אי אפשר להגיד פה רמי לוי, we don't do respect. אולי הוא יכול לקנות את המכונית, אבל אני לא רואה מישהו מאמין ששקי שרמי לוי. קודם כל, אם אתה נוסע עכשיו לדובאי, אבו דאבי, איחוד האמירויות, אז תראה הרבה רמי לוים. שרג'ה, אומן, עלי מוחמד, בחרן, בכל סופר. איך קוראים לה? איך קוראים לה רמי לוי של דובאי? עלי, עלי זה טוב, עלי זה רמי, ולוי זה משהו שהוא קליט כזה, שם קליט אצל ה... אצל ה... בעולם הערבי. אם אתם יודעים חבר'ה, תכתבו לנו. עלי, כן, מה אלטרנט... מי הוא? מה הוא? אני מקראת רשת הסופרמרקטים הנפוצה, או הזולה, או העממית. הזולה, או העממית. העממית. לעבודה. אני לא יודע אם יש... שבו אפשר למצוא רק את הגרסה הזאת, ולא את גרסת 1903. ויפה, אז כמה עסקיות, או יותר נכון, תיקים של לואי ויטון נכנסים, וזה כבר שם אותנו במקום אחר לגמרי, בועז קופל. זה שם אותנו במקום של מידות שונות לגמרי, הנה הוא מסתבך, במידות שונות לחלוטין, ואנחנו סופרים. תיקי לואי ויטון. קדימה, תחשוב מהר. אבל תיק, תיק. תיק? שימי דנים, איזה תיק? לא, תיק, תראה לי איזה גודל, תבחר אתה, אתה. תיק נשי כזה יפה. מזוודה קטנה? מזוודה קטנה. תראה לי בידיים מידות. מזוודוש. כן, כזאת. כן, כזאת לאורך ו... 40 תן לי לרוחב, כן, תן לי לרוחב. 40 סנטים על 20, 40 על 20. יש לנו הגדרה. זה מלא. קדימה, לקומה שנייה גם? וואי וואי. כן, אבל, רגע, אבל לא אחד על השני, אלא ככה. קומה ראשונה עומדים, קומה שנייה כזאת. בוא נתחיל שתי קומות. כמו T. שתי קומות. T. שתי קומות. קומה ראשונה עומדים, קומה שנייה שוכבים. מה שאתה רוצה, קדימה, מוכן? הרוחב הוא כזה, אתה זוכר? אוקיי. אני הולך על, יש לי מספר. מוכן? שלוש, שתיים, אחד, ארבעים. איזה פעם. שלוש, שתיים, אחד, ארבעים. איך התהפכת לארבעים פתאום? איזה רוח שתיקים איזה? תראה, אתה שם 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. נכון. ועוד 10. נכון. ועוד ככה. נכון. 40. אני שם פה ככה, לוקח אותך, חותך אותך, שם חתיכה שלך פה, עוד אחת, עוד אחת, עוד אחת, עוד אחת, אני עושה ממך. הנוכל התלת פאזי הזה ניסה להתלוצץ על חשבוני ולהגיד 40 וזה וזה, 22. זה עדיין מזוודה. כל התעלול הזה שעשה בהתחלה, תגיד לי איזה גודל, לא איזה גודל, המספר כבר היה בראש שלו, והוא ניסה להסתלבט עליי. אז אל תאכלו את הדברים שהוא עושה, תאמינו לי, 22. 22... האם אני מגיע? אתה מגיע, אתה מגיע. מצוין. כן, אם תלחץ בנחישות קצת יותר. כן, מצוין. אז זה יורד, ואני רוצה לקחת אותך, אני הבטחתי קודם את אחת המכוניות הנועזות. הנועזות. קצת אלים. לא, נסגר. אתה רוצה לבדוק אם זה לא נסגר כשאתה בטעות מכניס יד, ואני אכניס את היד שלך? אני חושב את המחוות זה, אבל... אני רוצה לקחת אותך לאחד העיצובים היותר מיוחדים שראיתי במכונית, לא ספציפית, זה ever. כן. זה או שאתה אוהב, או שאתה אוהב, או שאתה אומר לא מתאים. אוקיי, או שאתה שם אותם. אי אפשר להישאר אדיש. אין באמצע. אין באמצע. אז מה אתה מדבר? הידיות כמובן. מכירים. המוכרות. טכנולוגיה מוכרת. שים לב. יואו, כפיר. רגע, אני רוצה ללכת לדלת הקדמית שאני אוכל לפתוח אותה עד הסוף, ולא לדפוק אותה חס וחלילה. כפיר. על הדלת. תראה את הלוח שעונים. חכה. תנקוש סוליד לחלוטין, תנקוש את החיים שלך. שים לב לדבר הזה, אני לא יודע מה זה, אני לא יודע אם זה לבד, אני לא יודע אם זה זה בד טוויד כזה, טוויד, אני לא יודע מה זה. זה לבד מחוספת, זה צמר. כפיר, זה צמר. לא, זה לא צמר. כפיר, זה צמר. אני לא מבין בבדים. כפיר, זה צמר. לא מבין, נו. אז אני אומר לך צמר? כן, כן, צמר. תשתוק שנייה. זה צמר אנגלי. אני מדבר איתך על הערכים של אנגליה. עכשיו תסתכל. זה לא... צמר אנגלי. עכשיו תשאל אותי אם אני אוהב את הצמר האנגלי הזה. אתה אוהב את הצמר האנגלי הזה? לא, כי אני לא אנגלי. אוקיי. אני יותר אוהב את האור. תראה, פה אתה יכול לראות שנייה, את זה. שנייה, תראה את זה גם פה. נכון. ותראה את זה גם כאן. נכון. עזוב אותך זה, זה כלום. תסתכל פה מה קורה. כל הקונסולה למטה, נכון. תסתכל פה מה קורה. אז או שאתה אוהב את זה... זאת התעוזה שאתה מדבר עליה. או שאתה אוהב... עכשיו לא, לא. כן, זו התעוזה. עכשיו אני רוצה להראות לך את המושבים מאחורה, ולדעתי
הם מהיפים שראיתי, אם לא הכי יפה שראיתי. כאן. אתה תהיה מצד שני, שלא נצטרך להתסופף יחד. גם כאן, נפתח בזהירות. גם כאן את אותו לבד נמצא, הידית פה הזו. ותראה את המושבים האלה, בועז. תסתכל. תראה את הגג הזה, אחי. הוא פנורמי מלא. הוא פנורמי מלא. הוא ענקי. פה זה לא צמר. בועז, הוא ענקי. פה זה על קנטר. הוא עצום. הוא עצום. אבל על זה אני פחות מדבר. אני מדבר על על המושבים האלה. תראה. איזה יופי. תראה את הצבע הזה. הנה, הנה, אני עושה צל. תסתכל על על האפור הזה. כן, אני מאוד אוהב. ועל המתכת הזאת. כן, זה לא מתכת, זה פלסטיק. זה פלסטיק? כן, זה קצת מוזר בעיניי, אבל לא יודע, זה למצב אותו, למקם אותו, לשמור על העיצוב של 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 כנראה של הטוסיק פלייס הזה. כנראה, אבל תראה את ה אני מת על זה, והסמל שלהם שתפור על הראשיות, פשוט. לא, זה כפיר. זה נסטי, מה שנקרא. יש שני אנשים. יש לנו כאן, כן, שני אנשים, יש לנו כאן מיזוג אוויר, אופציה לפתיחה ונעילה של הדלתות מאחורה. כמה מכוניות ראית את זה? לא הרבה, אם בכלל. ראיתי. לפתיחה וסגירה של הדלתות מאחורה? כן, אני לא נתקלתי ביותר מדי. כזאת, בצורה כזאת. כן, כן, כן. אתה מדבר על נעילה. נעילה ופתיחה. יש לך שניים. ראיתי. שקעי USB סוף כל סוף, תודה רבה. C-Type-ים שם, מה יש לנו? לא, לא, USB. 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 פתחי מיזוג נחמדים ויפים, שמזכירים לי מעט, תראה כאן, זה עולה ביות, מזכירים לי מעט את הפתחים הוורטיקליים בוולבו. נכון, יש דמיון. יש איזה דמיון בעיצוב. רוצה לראות את העיצוב. אבל תראה מה הם עשו, זה יפה, כי הם מקסמו את הפאנל הזה שהם הקדישו. כאן זאת יחידת המיזוג הנפרדת. את הבד הזה, תקשיב, זה עזוי. זה צמר, כפיר. זה צמר, אני לא יודע מה זה. זה צמר, חיים שלי, זה צמר. שמע, זה קטע. זה קטע של, זה או שאתה אומר, או שאתה אומר, וואו, איזה מגניב, ואני הכי מיוחד בעולם, או שאתה אומר, חבר'ה, תתרחקו ממני. זה מיוחד. מיוחד. בוא נקפוץ למכונית השנייה. היא שמה קיבלה את העיצוב היותר מסורתי, אלגנטי. קונבנציונלי. קונבנציונלי, פחות תעוזה, מה שתרצה. ותבוא משם, ביג'ו. פה אנחנו כבר מדברים על סיפור אחר. חומרים מוכרים, אור, כמובן, כל המשתמע מכך, כל מיני קלאסי, קלאסי. כן, כל מיני חתיכות מתכת יפהפיות, צבע אפור, משולב בקרם, טוטון, ותראה את ה עשה לי קוקו מפה. קוקו. כל הגשר המטורף הזה. כן, תראה מה מסתתר פה. אלחוטי? לא. משתפתי נה אלחוטי, וזה פתיחה של תא המטען. כן. לא יודע למה נפתן, אתה לא רואה את זה בשום מקרה. אבל אתה זה כל הבקרות פה למעלה, כאן זה הצד של הבטיחות והמצלמות, חיישנים, שמירה על נתיב, סטארט סטופ. בצד הזה, מצבי נסיעה, הגברה, בקרת ירידה במדרון. מזכיר לך משהו, הפאנלון הזה? מרצדס. אני רוצה להגיד לך משהו. בבקשה, אדוני. כשאוטו ארט פתחו את הסוכנות הראשונה שלהם, אז זה היה בהרצליה, הגיע איתם. סליחה, הפרעת קשב וריכוז? כן. תראה פה את הידיעות, ראית דבר כזה? כן, ראיתי. כן? כן, כן, ברפיד. פעם לקחנו את הרפיד, ואנחנו זוכרים שהיה את זה ברפיד. מיוחד מאוד. כן, ברפיד עוד היו מושבים מאחורה קוקונים כאלה, שאתה נכנס פנימה בארבע דלתות שלהם. נכון, זה היה ארבעה מושבים. כן, ואתה מת, אתה מת בפנים, אתה לא יכול לצאת, כמו בתוך צינוק, אתה זוכר, עשינו עליה פעם כתבה. נכון. כשדוקטור אנדי פלמר, הנשיא הקודם של אסטון, שאני אוהב אותו כאדם, וכאדם חביב ומדהים, חולה ספורט מוטורי. נהג מרוצים בעצמו, בעבר וכו'. כשהוא היה כאן, אז הוא אמר, כן, 5% מאצלנו הגיעו למרצדס. עכשיו, מכרנו אותם למרצדס. רק 5% מהשליטה בחברה. למה? מה קיבלתם בתמורה? כסף? לא חסר. אומר, לא. לא רצינו כסף. קיבלנו טכנולוגיה. מנועים. את כל, עוד לפני המנועים, את כל הארכיטקטורה של האלקטרוניקה ובקרת השליטה בכל המערכות מולטימדיה וזה של מרצדס, קיבלנו ממרצדס. אז זה מה שקרה כאן. וזאת חתונה נהדרת, כי עכשיו מרצדס כבר מושקעת 20% באסטון מרטין. לורן סטרול, הבעלים של קבוצת הפורמולה 1 רייסינג פוינט, עם בנו, לאסטון. בחתונה נפלאה עם טוטו וולף, הבוס של קבוצת מרצדס בפורמולה 1, משכו פנימה את אולה קליניוס, שהוא הבוס החדש של מרצדס, ומרצדס נכנסה ל-20% שליטה באסטון מרטין, והעתיד של שני הדברים האלה ביחד נראה טוב. היסטרי, פשוט היסטרי, פשוט בלתי ניתן לתיאור מה הם זוממים שם. אני רוצה שעכשיו תעביר לי את הזמן 10 שנים קדימה. עכשיו. אז אתה תצטרך לחכות. תודה על ההשערה באוזון. עוד דקה? שים לב למשהו, שים לב למשהו. זה אין לו תפס כאן לידית הזו, היא פשוט מכוח משקלה. מכובד המשקל שלה. כן, אין
זה מוזר קצת, יש איזה היגיון מאחורי כל דבר שהם עושים. אני משער, אבל אני לא אכנס להיגיון. פה באופן הכי מסורתי שיש, הכפתורי מצבי... כפתור ההתנאה. התנאה, דרייב, ניוטרל, רוורס, פארקינג, זה נמצא כאן. מאוד נקי, תראה את הקרבון הזה כאן. שזה לא קרבון. לא, זה לא, זה לא. תראה את הצלעות האלה. צלעות, בדיוק. הקרבון שהיה שם, אתה רואה, פה אתה מקבל אותו בפיאנו בלק. אתה אומנם מקריב את הכבשה והצמר שלה בעניין הזה, אבל אתה מקבל שמה קרבון, ולא ציפוי קרבון או טבילת קרבון, קרבון. אני רוצה לראות לך משהו מגניב. תראה את הכפתורים על ההגה הצפים. זה כפתורים צפים כאלה, תסתכל. מה? אתה רואה שהם צפים כאלה? צפים לאן? אתה רואה? הם צפים. הם כאלה... לא שקועים, הם לא כולם נוגעים בהגה. כן, הם לא שקועים בתוך ההגה, הם לא לחצנים. זה כמו מסך צף כזה שאנחנו מדברים. אז בואו נעשה קצת טרמינולוגיה. יש מה שנקרא כפתור ויש מה שנקרא לחצן. לא בטוח. אתה מדבר על לחצן, שאתה צריך ללחוץ עליו און-אוף כדי להפעיל אותו. פה זה מתג. אני אוהב על כפתור. ראית מה עשיתי? כן, אני אוהב כפתור צף. זה מתג. מתג צף, אבל תראה את ההגה, גדול, נקי. כל האזורים האלה הם לא ענקים. שלוש צלעות. סך הכל עם שני צבעים כאן, אפור והקרם הזה. עיצוב. עיצוב מאוד אלגנטי, סופר אלגנטי. אפילו דוושת הבלם, תסתכל עליה, אפילו את העיצוב של הדוושות, לאן הם הגיעו? אתה רואה את העיצוב של הדוושות? כמו, כן, זה כמו החלק האחורי. תסתכל, זה כמו הזנב, הצורה הזאת. זה, הגל הזה? כן. כן, כן, ממש, יש פה משהו, יש פה משהו. אותו חיוך. אפילו במזרח של הרגל, יש פה הרבה מאוד מחשבות. מצבי נהיגת שטח, יש פה אשכרה ככה, בועז. מה? מצבי נהיגה. כן, יש שטח, עזוב הספורט, ספורט מתבקש. אתה היית נכנס עם זה לשטח, אחינו? כן, כן, ללא ספק. ללא ספק, טיול מעלה זיק, מעלה זיק, נחל... טלפון ראשון, אחרי שאני קונה את המכונית, זה לא עופר, רוגש מ-4 על 4 COIL, תכנן לי מסלול שעוקף את כל השבילים בישראל. יש. לא נכנס לשום שביל. יש. רק מסלול שעוקף. יש. אני רוצה להיכנס לשטח של... איילון. הרצליה פיתוח, לשטח של סביון, לשטח של קיסריה. כביש החוף, כביש החוף. לשטח של דניה בקרמל, לשטח של מרחביה בירושלים, של קצת באזור הדסה כזה, אתה יודע, עין כרם, שאתה עולה למעלה ומטפס על המסעדות היפהפיות וכל הדברים המקסימים האלה. הבנתי, אתה לא נכנסת לשטח, תסיק כבר את פלצב עלינו. שום שטח, אחי. טוב, אני חושב ש... רגע, אני רוצה לפתוח את המכסה מנוע. צודק. איך דילגת על הפרק הזה? לא יודע. לא דיברת על תיבת ההילוכים שלה בכלל. אז תפתח את מכסה מנוע. תשע מהירויות, אני חושב. זה שלך, אתה רוצה את זו, הלבנה, מה בא לך? באיזה מנוע תבחר פעם? אני רוצה את המנוע הזה. בא לי. V8. מה אתם אומרים? זאת או זאת? ראיתם את הצבעים? יש פה טעמים שונים לחלוטין, גם כאן המכסה מנוע הזה די שרירי אבל מאופק, הוא לא אגרסיבי מדי, לא יותר מדי אלמנטים, הוא רק מעיד הנחיריים האלה, כמו של קריש, יש לקריש מין נחיריים כאלה, זה ממש אלה, והם נועדו, והם לא אטומים, הם נועדו על מנת לקרר את המנוע. לא, אני מת פה. נו, לא תפתח את המכסה. אני קורא לך, בוא. אני בא. קודם כל, לפני שתגיע למכסה מנוע, שאתה תמצא אותו הפעם, תסתכל על הדבר הזה. זה המנגנון שיונק את הדלת? כנראה. וואי. זה מטורף. תכף נבדוק את זה. את הזיכרונות כאן וכל המשחק של הכיסא החשמלי, כולל ניפוח של הגב. אתה מוכן לפתוח כבר את ה... לא, אני לא יודע איפה פותחים. בוא נראה. בוא נראה. אני חושב שזה חשמלי איפה. זה אנגלי, אולי זה בצד השני. רגע, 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 זה יכול להיות חשמלי איפה שהוא. אתה אומר מה, זה מהמפתח? לא יכול להיות. אם אתה צריך להוציא משהו. לא, לא, זה לא מהמפתח. איזה בושות. איפה פותחים את... טוב, אנחנו נחזור אליכם. שנגלה. איפה פותחים את מכסה המנוע? איזה בצד ימין בכלל? מצאת, אברז? אין אפשרות. איפה אולי, זה? אולי זה רק, אולי... תראה, אולי... תלחץ על זה. רגע, אולי זה מפה? איפה זה? אני חושב, רגע, זה לא, לא רגע, שנייה, לא, זה לא, זה לא, זה לא. מצאת? לא, ואתה? לא, לא מוצא. חכה רגע. הנה? לא, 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 זה לא זה, זה לא זה. רגע, רגע, נראה לי... לא, לא, זה גם לא זה. אין, אין, חיפשתי גם המפתח, גם למפתח עם מצב של פתיחה של תא המידה. איפה זה? אתה חושב
חושב שצריך להניע אותה? אולי? שנפתור אותה ועושה מנוע? יו, איזה צליל! איזה יורק אש! אבל איפה? איפה פותחים את מכסה המנוע? אנחנו עוד נשוב. תהנו מהרעש, מהמוזיקה. הופה! מצאתי את זה. יש הבריטים הארורים מצד ימין. או. יפה, אפשר להדמים רק את ה... תראו את היחידות האלה. איזה אלגנטיות. קודם כל, כבוד, הכי מעבר זה בצד ימין. נכון. מה ששלך, שלך. עכשיו הגיע החלק שבו זה ינסה לפתוח את מכסה המנוע בצורה... איפה זה? בוא, עזוב, פתחתי, אני את שלי עשיתי. הנה, ידית האדומה הזאת? כן, אבל איך לא מצאת את זה? כי הסתכלתי קרוב לקונסולה. יאללה, יפתח. אמרתי, זה הבריטים עם הראש הערכות שלהם. תן לי, אני רוצה וואו. זה בצד ימין, כי באסטון האחרת, בוונטג'ים, אני לא טועה, זה גם בצד ימין. כן. אז הם לקחו את אותו קונספט ועשו גם פה. הגיוני. אמרנו שיש קווים שמחברים בין הוונטג' לבין זאת. הנה עוד אחד. אני רוצה לקבל וואו פה עכשיו. תן לי את זה. בועז ממשש, מנסה למעלה, עובר למטה, לא מוצא, ממשיך לנסות, הולך לאגף ימין, מתכופף, מביט, מחפש מישהו ברחבה, עדיין לא מוצא, מעביר אחורה, מחזיר חזרה לשוער, השוער חזרה קדימה, הבלם, מסובב, בעיטה, גול, יא אלוהים, איזה מכסה מנוע, הולי שיט, תקשיב, אתה יכול... מה זה? זה אוהל. אחרי אתה מזכיר את האזור אוהל הזה. אוהל באפריקה. בדיוק, אתה מזכיר את האזור הזה. הנה. שואו. הנדבילד. הנדבילד, לגמרי. הנדבילד. זה... מנוע שנבנה ביד, ומה כתוב פה? יש לו שם. Final Inspection by Richard Stevenson. סטיבנסון. הביקורת הסופית. ריצ'רד. Final Inspection, נתן אותה ריצ'רד סטיבנסון. אם יש תקלה במנוע הזה, חס וחלילה. הולכים לריצ'רד. מים, אתה מתקשר לסטיבן ריצ'רדסון. מאיר אותו בלילה. לריצ'רד סטיבנסון. עובד לתקשיב, אחי. בוא. תראה, חיזוקים. מעל, תראה, מעל הבולם. כל המסבך הזה, כפיר. כן, זה, זה וזה. עכשיו, זה קורה שהיא מרותכת, אתה רואה? זה לא CNC שראינו למטה. קורה מרותכת, תראה את הקיר אש. איזה... עזוב אותי מהקיר אש הזה, תסתכל מעליו. כן, לא, אני רואה. את כל הבומרנג הענק הזה. כן, זה לחזק את השילדה, בועז. זה המטרה. תראה את השילדה. זה אלומיניום. הכל אלומיניום. הכל אלומיניום. תראה פה, המערכת יניקה. יונקת מכאן אוויר. טוב, את זה... ומעבירה. שונה מפנית אחרת שראינו שאפשר לפתוח את זה, אי אפשר לפתוח. נכון. אנחנו נשאיר את זה למרכז שירות של אסטון. הצצה מכאן אתה יכול לתת. אני יכול לתת לך תאורה אם אתה רוצה, נכון? לא, אין מה לראות יותר מדי, לא צריך. סתם בשביל החוויה, אם בא לך, זאת תאורה. יפה, אז איזה סיכום זריז למנוע? כבר דיברנו, אבל בקטנה, V8, 4 ליטרים. טווין טורבו, 4 ליטר, 542 כוחות. מנוע מצוין. אם כי, תגיד, מה מותר מרצדס במכוניות שלה? מאסטון מרטין. מאסטון מרטין? מה? הכיול שונה. כן. ההתנהגות, התגובתיות. כן. בין המנוע הזה והמכונית הזאת לבין המנוע הזה והמכונית אחרת של מרצדס. גם ניהול, גם ניהול, ביום שאתה עם מכוניות, ניהול מחשב והכל, אז אתה יכול לשחק עם זה איך שאתה רוצה. מתי השסתומים יפתחו, כמה יפתחו וכו'. אתה יכול לשחק, הבלוק הוא בלוק, אבל אתה יכול לשחק עם ההגדרות ולהפוך אותו יותר. והסאונד, אתה שמעת את הסאונד שם? אתה שמעת את הסאונד? איזה סאונד? V8, כמו שאנחנו אוהבים, V8. אותה ארכיטקטורה שדיברתי עליה עוד קודם, של אנדי פלמר, זה לא רק למולטימדיה ולבקרות האלה, זה גם לכל ארכיטקטורת התפעול של המנוע. במקרה הזה, זה בא גיוון ממרצדס עם המנועים עצמם. יפה. אז אנחנו נלך לחלק האחורי, תשאיר, תן לה לנשום קצת אוויר, לראות את ישראל. חמודה. את הפתיחה כאן, רק מעניין אותי אם זה באמת משהו. יונק את הדלת. לא, זה לא יונק את הדלת, יש איזו מטרה אחרת כנראה. אני לא יכול שלא להתפעל מהגודל העצום שלה. כן, טוב. אז הנה אנחנו כאן... לך אגב, אז פתחנו את הגג הפנורמה, אני חושב. לא, עזוב אותה, בוא. אז תאמר, אנחנו... לא, איזה תלוח שעונים האלקטרוני, בכל זה בוא עוד רגע. עוד לא סיכמנו. שנייה, אתה סוגר. צודק. אתה צודק, אתה צודק. שני מסכים, הכל אנלוג, דיגיטלי כמובן.
כן, ברקס. איזה יופי. הכל תראה, מסך סופר איכותי כאן, בהיר מאוד. תקפיץ לי קצת בין התפריטים, בין המצבים. הנה, טרן וטרן פלוס, אתה רואה? כן. יש GT. נו, למה? כי הדלת פתוחה. אני מקבל את זה גם פה. גם פה. Drive modes. לא. כאן. רגע. רגע. לא, הוא משחק לי פה, אתה רואה? כן. GT, יש לנו כאן, בוא נעשה, טרן 2, טרן פלוס, GT, טרן רגיל, ספורט, אינדיבידואל. יש לך פה בקיצור שני מצבי שטח. וגם ספורט פלוס. שים פלוס רגע, הסאונד משתנה. לא, הספורט פלוס, המצב לא משתנה, אבל הכל נהיה אדום דם עז. פאדל שיפטינג גדולים, לא גדולים מדי. תראו את התפירות כאן נאפות. סכינים הגיוניים למדי. הנה, עכשיו הוא נרגע. אבל יציבים. זה לא סכינים שמסתובבים איתך. אני מת על זה, אני שונא שהם מסתובבים. סכינים שנשארים במקום. כן. אני יותר אוהב את הסכינים שבאים איתך. תראה את האייקון. בעצם מכל מצב של ההגה אתה יכול לתפל את זה. אני פחות, כי זה קצת מבלבל. אבל זה עניין אינדיבידואלי לחלוטין. תסתכל כאן עד כמה האייקונים גדולים. בוא, אז תראה. אני אנסה להכניס את זה. תראה איזה גודל, הם גדולים. כן. הם לא קטנים. מצב טרק. כאילו הגופנים. כן, הפונט גדול. יש לנו את המסך המרכזי. גם גדול, יפה, מרשים. תענוג. ראית את הגג הפנורמי? הוא לא נפתח, הוא פשוט פנורמי מלא. הוא לא נפתח בכלל? לא, לא, לא. זה חממה קטנה. זאת חממה גדולה. חממה גדולה. לא קטנה בכלל. אני מראה שמזוג האוויר בהתאם. תראה את הקרבון כאן. בדיוק. כל הדבר היפהפה הזה. אני מאוד אוהב את ה... צחק קצת עם המצבים פה, בואו נראה את האנימציה שלהם. זה מדהים, זה מדהים, זה מדהים. אבל מה אתה... תקפיץ לי בין התפריטים, תפריטים פה, אני חושב שילך לי. נביגיישן, טלפון, הכל באנגלית, אין, זה לא בעברית. לא, לא. לא נראה לי ששווה בשביל... יש לי שלוש מכוניות, אתה לא עושה את זה. בדיוק. הקרוז קונטרול, הנה, זה הלימיט והקרוז, גם בצד הזה. שמירה על נתיב, איך הוא מראה לי? זה לא מראה לי. אוקיי, בשבילך אנחנו נסכם. הנה זה נראה. תדמי. יפה. זהו, אנחנו בשלב הסיכום. יפה, אז אנחנו באוטוארד, נפל לבועז הטלפון. אסטון מרטין DBX נחתה בישראל, מחיר החל מ-1.7 פלוס מינוס, אבל חבילות והאפשרויות הן עצומות. ובאמת, אני לא יודע אם להכפיל את המכונית, אבל אפשר להגיע פה ל-2.5 כמו כלום. ראינו שמגיעים משני מיליון ככה, אתה מקבל עודף, אמרנו i10, או אם אתה רוצה משהו אחר. בדיוק, במקום... אני רוצה לומר תודה, אתה יכול להוריד את הגובה, אני עוד פעם יוצא גמד. אני רוצה לומר תודה, תראו איזה יופי, אני רוצה לומר תודה לאוטו ארט, שהסכימו לארח אותנו ואת השטויות שלנו, כדי שנוכל להביא לפניכם... מה קרה? לא, ברכיים, אני מגיע לזה. נשמע לי כמו זה פולניה, אתה אמור לגלוש, אתה אמור להיות זה, לא? מה פתאום? בים אני בסדר. אדם בן 41, תראו כמה הוא בוכה. תודה רבה לאוטוארט, זה לא מובן מאליו בכלל שהסכמתם לקבל אותנו על כל השטויות האלה שאנחנו עושים. לא, הייתי אמור לעשות ככה, כזה. אני סתם משגע אותך. אוטו, אז עוד פעם, טייק שלוש. תודה רבה לאוטוארט. תודה, תודה, תודה. תמשיכו. למעלה מ-80 מכוניות של אסטון מרטין כבר נעות על כבישי ישראל. למעלה מ-80 מהדבר הזה כבר הוזמנו 10. כן. הוזמנו 10. השלוש הראשונות פה, הבאות בתור, תגענה כנראה ב-2021. זהו, חברים, תודה רבה שצפיתם. נתראה בוולוג הבא. שתפו, סאבסקרייב, לייק, בואו לאינסטגרם שלנו, בועז קורפל, KSKFIR. או בועז קורפל בעברית בפייסבוק, גם שם תמצאו אותי כותב את כל הגיגים המטופשים שלי על מרוצי מכוניות, אופנועים, קפה וכל השאר. בואו בהמוניכם. בואו בהמוניכם, באלפיכם. בואו עם האסטון מרטין שלכם. אני רוצה דווקא את האפורה הזאת עם הצמר. משום מה אני מתחבר אל הצד של הכבשה האנגלית שלי. צייר לי כבשה. מצד של הכבשה האנגלית, זה כמו הכובע של חביב נור מגמדוב, שהיה לו כזו כבשה גדולה ויפה על הראש. צריך לחתוך את זה, אחרת עם הכבשה יכול. חברים, תודה רבה שצפיתם. ביי, נתראות.